שלום, אני נדב, וברוכים הבאים לסרטון שלי על ההיסטוריה שלי כאספן משחקים. אני הייתי משחק מאז היותי תינוק. הפלטפורמה הראשונה עליה שיחקתי כמובן המחשב. בתור ילד ממש קטן הייתי משחק הרבה במקלדת קומפי. בתור ילד הייתי גם משחק הרבה בארקיידים, אבל זה סיפור לסרטון אחר. היום אני אתמקד בקונסולות הביתיות שלי, ומתי קיבלתי כל אחת מהן, וגם למה אני שומר אותן אצלי. הסרטון הזה בא כהמשך לסדרה שלי על אוסף הקונסולות שלי שלא הצלחתי לסיים אותה בזמן, וגם כי האוסף כבר גדל, וחשבתי שזה זמן לעדכן אתכם. בואו נתחיל. הקונסולות הראשונות שקיבלתי בתור ילד היו הפלאג אנד פליי של פאק-מן והגיימבוי אדוונס SP. כמובן שבתור ילד אני שיחקתי בהם ממש הרבה. בגיימבוי אני זוכר שאני שיחקתי שעות על סופר מריו אדוונס 2, שזה היה פורט בסופר מריו וורלד. יש לי עכשיו עוד 5 משחקים לקונסולה הזו. כיום אני פחות משחק בגיימבוי כי אני יותר מתחבר לגיימינג ביתי עכשיו. לגבי הפאק-מן, בתור ילד אני גם מאוד אהבתי את המשחק פאק-מן, ורציתי שיהיה לי משחק כזה בטלוויזיה בבית. התלהבתי מאוד מהפלאג אנד פליי של פאק-מן, וביקשתי מסבא וסבתא שלי שיקנו לי את זה. אז הם קנו לי את זה, וגם את הגיימבוי. ואת הגיימבוי קיבלתי גם עם נמקו מיוזיום, שגם יש בו משחק של פאק-מן ועוד כמה משחקים של נמקו, ואת הסופר מריו וורלד, כפי שהזכרתי קודם. שנה יותר מאוחר קיבלתי את הפלאג אנד פליי של בובספוג. זה לדעתי עכשיו קונסולה פחות טובה מהפלאג אנד פליי של הפאק-מן, כי המשחקים בפלאג אנד פליי של בובספוג הם מאוד פשוטים, ומשחקים פחות מוכרים לפי מה שאני חושב. ביום הולדת שלי ב-2006 אני קיבלתי מגאסון באריזה שנראית כמו פלייסטיישן 1, הציפיות שלי היו גבוהות מדי לפי דעתי, ואני מאוד התאכזבתי מזה. לא השתמשתי בזה שנתיים, עד שסוף סוף אני חזרתי להשתמש בזה והחלטתי להיות רטרו גיימר. עוד קונסולה שקיבלתי בשנה הזו היה PSP. האמת שיש לי מעט מאוד משחקים לזה, ואני השתמשתי בזה רק לעתים די רחוקות. לא השתמשתי בזה כמה שנים טובות עד שאני קניתי עוד משחק ל-PSP, לקח לי הרבה זמן. אחרי הבר מצווה שלי ב-2008 קניתי 2 קונסולות, הסגה מגה דרייב והפלייסטיישן 2. בתור רטרו גיימר שהייתי בתור ילד, אני רציתי לאט לאט גם להתפתח ולנסות גם להכיר עוד משחקים ישנים. אני גם מאוד אהבתי בתקופה הזו את סוניק הקיפוד, מה שבכלל מוסיף לזה שיש לי מגה דרייב. כפי ששמעתם, אני קיבלתי את הפלייסטיישן 2 שלי מאוד מאוחר, אבל בסוף קיבלתי פלייסטיישן 3, ואני אספר לכם עליו יותר מאוחר בסרטון. כששיחקתי בפלייסטיישן 2 אני עדיין הייתי ממש מעריץ של סוניק, אז הרבה משחקים שלי לפלייסטיישן 2 הם משחקים שלו. עכשיו יש לי אוסף משחקים יותר מגוון לפלייסטיישן 2. בסוף שנת 2009, קרובי משפחה שלי הביאו לי סופר נינטנדו אמריקאי ונינטנדו 64. ברוב התקופה הזו שהייתי ילד ונער היו לי מעט משחקים לקונסולות האלה, אבל מאז אני קניתי עוד משחקים והאוסף גדל. ב-2010 אחותי קיבלה ווי. הווי הזה היה פרוץ, ולא קנינו משחקים אלא צרבנו אותם, ואני די מתחרט על זה. עכשיו אני קונה משחקים באופן לגלי. את הווי אני לא מחשיב כחלק מהאוסף שלי, מכיוון שהוא היה של אחותי כפי שאמרתי. בשנת 2012 אני קיבלתי פלייסטיישן 3, שזה גם יחסית היה מאוחר באורח החיים שלו, אבל אני השתמשתי בו ממש הרבה. שיחקתי עליו הרבה מאוד. יש לי הרבה משחקים בדיסק, אבל היו לי גם כמה משחקים שאני הורדתי. לא השתמשתי בו הרבה זמן ואני לא מוצא את כבל החשמל שלו, אז אני לא יודע אם הוא עובד עכשיו. אני ממש מקווה שכן. באותה שנה אני קניתי גם סגה דרימקאסט.
הקונסולה לא תקינה לדעתי ב-100% אצלי, אבל היא עובדת איכשהו. חלק מהמשחקים שלי הם אותנטיים, אבל חלק גם צרובים. הדרימקאסט ידוע בזה שלא צריך פריצה כדי שתקרא משחקים צרובים. זה קצת מוזר לי כי אני בדרך כלל עכשיו קונה משחקים באופן חוקי. ב-2013 קיבלתי מסבא וסבתא שלי פלייסטיישן ויטה. יש לי רק 2 משחקים פיזיים לקונסולה הזו. את רוב המשחקים שאני שיחקתי בויטה אני הורדתי. באותה שנה היה ביד 2 בחיפה, הייתה לי הזדמנות פז, וקניתי גם סוני פלייסטיישן 1, שגם הוא פרוץ דרך אגב. יש לי מעט משחקים לפלייסטיישן 1, חלק מהם צרובים, אבל אני לא משתמש בצרובים עכשיו. בשנת 2015 אני קיבלתי את הפלייסטיישן 4 שלי, וקניתי אותו במשותף ביחד עם המשפחה שלי. נראה לי שזה הפלייסטיישן שאני הכי הרבה השתמשתי בו, לצד השתיים. יש לי מספר די מכובד של משחקים פיזיים לקונסולה הזו. אני מעדיף לקנות משחקים פיזיים, וחלק מהם אני גם הורדתי. ועכשיו אספר לכם על התוספת הכי חדשה שלי לאוסף, שקניתי אותה ממש השנה, אחרי שלא קניתי הרבה קונסולות בתקופה הזו. אני קניתי את ה-Neo Geo AES בתחילת השנה, ועם 6 משחקים. 4 מהם קלטות MVS ו2 מהם קלטות AES. אבל אני גם קניתי קונברטר שממיר קלטות MVS ל-AES כדי שיהיו לי אפשרות לשחק בקלטות MVS בתוך ה-AES. כשקניתי את ה-Neo Geo AES, זו הייתה הגשמת חלום בשבילי בתור חובב משחקי ארקייד. שאני אוכל לשחק משחקים כמו מטל סלאג על החומרה המקורית שלהם, בבית. את כל הקונסולות שלי אני שומר אצלי, מכיוון שאני אוהב הרבה משחקים, וגם כי חלק בקונסולות שלי קיבלתי מתנה מקרובי משפחה, אז לא יהיה ראוי למכור אותם. רטרו גיימינג זה די תשוקה אצלי. אני פחות מתחבר למשחקים של היום, המשחקים החדשים יותר. אני מזכיר לכם שאני עושה סטרימים של משחקים בטוויץ', חלקם גם חדשים, חלקם גם ישנים, הרוב ישנים, אז למי שלא עשה את זה, אני מציע לכם לעקוב אחריי בטוויץ'. אל תדאגו, אני גם אעשה שם סטרימים של חלק מהמשחקים החדשים והחמים כעת. אז זהו, זה הסיפור של האוסף שלי. תודה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לסרטון לייק, ללחוץ סאבסקרייב לערוץ שלי אם לא עשיתם את זה, ולהגיב ושתפעילו התראות כדי שלא תפספסו כל סרטון חדש שאני מעלה. להתראות ותשמרו על עצמכם.